לעוד סרטון שלי וברוכות הבאות לחדשות בערוץ. קיבלתי טלפון היום מבחורה בשם רחלי מבאר שבע. רחלי מקסימה, היא סיימה ללמוד בית ספר, היא מרגישה שיש קצת בעיות בציפורניים, התרוממויות, שבירות וכולי, והיא העלתה בקשה מסוימת שהיא נורא מבקשת שאני אדבר על ביטחון עם לקוחות. אז זה בעצם הסרטון, וזה מה שאני הולכת לדבר איתכם. יש לי מספיק ניסיון לספר לכם הרבה מאוד סיפורים, אז אם זה מעניין אתכם, פשוט תמשיכו לצפות. ביטחון עם לקוחות זה דבר שנרכש במהלך הזמן. יש פה כמה וכמה מצבים. קודם כל, בתחילת הדרך מאוד קשה שיהיה לנו ביטחון. אנחנו לא טובות בעבודה, הציפורניים מתרוממות, ציפורניים נשברות, הלק מתקלף, לפעמים הלקוחות לא תמיד אומרות את האמת, והן מספרות לנו שבעצם הציפורן נשברה והיא לא מבינה איך, היא פשוט קמה בבוקר ואין ציפורן. אז לפעמים צריך באמת לעשות את הגבול ולראות באמת אם זה בעיה שלנו או בעיה של לקוחה. אני יכולה לתת לכם דוגמה. הלקוחה מתקשרת אליי והיא אומרת לי, רחלי, אל תשאלי, נשבר לי הציפורן. עכשיו, את לא מבינה מה זה נשבר. הציפורן עפה בשלמות, הציפורן נשברה בקצה החופשי. אמרת לה, אין בעיה, מאמי, תבוא אליי ונבדוק. אני לא יודעת למה זה קרה, אני קמתי בבוקר, פתאום אין חתיכה, אני לא עשיתי כלום, באמת שלא. בסדר, מאמי, אין בעיה, זו הגישה. קודם כל, תבואי, אני רוצה לטפל, אני רוצה לראות מה קרה. הלקוחה מגיעה, ואני מדברת איתכם על הרבה מאוד מקרים שזה קרה במהלך השנים. ואז היא מתיישבת על השולחן, ואני מסתכלת לה על הידיים, ואני רואה פס. אתם מכירות את הפס הזה ככה לאורך של מכה, של שבר, שאקריל נסדק, נשבר. זה יכול להגיע גם למצבים של שטף דם, שזה ממש אדום וכחול וממש נורא. בקיצור, אני מדברת על סדק קטן, שהלקוחה מתקשרת ואומרת לנו, לא יודעת מה קרה. אני באה לטפל בה, זה כואב לה. ואם זה כואב לה, זה לא בעבודה שלנו. היא חטפה מכה, היא קיבלה מכה. בגלל שהיא קיבלה מכה, האקריל מסדק, ויש לה כאבים בציפורן. מאוד קשה לטפל בלקוחה שכואב לה מאוד. בדרך כלל, אם לקוחה אומרת לי את האמת, אחרי לי חטפתי מכה, ואת לא מבינה כמה כואב לי, אני אומרת, קודם כל, תירגעי. תני לזה 3 ימים. כי בשלושה ימים האלו, הכאב פוחת, פחות כואב. ברגע שהיא תבוא אליי, ואני צריכה לחתוך עם קאטר, או אני צריכה להמיס לה, זה כואב לה. כל נגיעה שלי, כל שיוף שלי, זה כואב לה. ולכי תבני לה על ציפורן כזאת, על ציפורן טבעית אחרי שהיא סרת לה את שלה. כואב לה, יש שם מכה. אז לכן, במצבים כאלו, אני ישר מבינה ואני ישר יודעת. ופה בא, מגיע הביטחון שלנו. אל תיבעלו מכל טלפון, אל תיבעלו. אני יודעת, זה מאוד קל לי לדבר היום. גם אני הייתי שמה והייתי במצב כזה שהייתי נורא נלחצת. הייתי מקבלת טלפון והייתי נלחצת, אבל אני ידעתי אז שמשהו בעבודה שלי לא בסדר, ולכן לא היה לי ביטחון בכלל. כי ידעתי שכל מה שאני עושה, אם אני יושבת לעשות מילוי או בנייה 4 שעות, ברור לי שאני לא יודעת לעבוד. ברור לי שאותה לקוחה בספק אם תחזור אליי. וכאן נגיע באמת המצב הזה של ביטחון. ברגע שהלקוחות יחזרו ואתם עובדות טוב, ואת רואה שהקריל צומח שקוף, אין בעיה, אין שבירות, אולי ציפורן אחת, אבל בעיקרון אין שבירות, אז את יודעת שהעבודה שלך טובה, ואז רמת הביטחון שלך תעלה. דבר נוסף, את לא נותנת ללקוחה לקבוע לך מה לעשות. אין מצב שלקוחה תשב פה ותגיד לך, מה, את לא עושה לי במכחול? אני לא רוצה שתעשי לי בטבילה. אני למשל עובדת בשיטה משולבת. אני מתחילה בטבילה ואני מסיימת במכחול. אבל לקוחה חדשה שמגיעה לא מכירה את שיטת העבודה שלי, ואחרי שאני מכינה לציפורן למילוי ואני מתחילה עם הטבילה, אז היא חושבת שאני עושה רק טבילה. אז הן מאוד נבלות. לא, אני לא רוצה. אז אני אומרת לה, לא, תקשיבי. אני עושה לך טבילה, אני לא מוותרת על המכחול. זה נקרא שיטה משולבת. אני מוסיפה לך אפילו חומר וחוזק עליי, כאילו, אני עושה את זה. אין מצב שהיא תשב והיא תגיד לך, לא, אני לא רוצה, אני רוצה רק מכחול. אתם לא הולכות לרופא ואתם אומרות לו, תשמע, כואב לי הראש, תן לי בבקשה 20 כדורי אקמול, אני באותו רגע רוצה לבלוע אותם. דבר כזה. זה הרופא וזה התפקיד שלו, והוא יגיד לך מקצועית מה את צריכה לקחת. בדיוק אותו דבר פה בכיסא שלך. את קובעת ללקוחה
מה לעשות. היא לא מכתיבה לך את העבודה. יש כמה דברים שהם קצת שונים. מה זה אומר? שפה באמת אני באה לקראת הלקוחה, כי סך הכל אני באמת רוצה שהיא תהיה מרוצה. לקוחה שבאה מבונה אחרת, סתם דוגמה, עברה עיר, והיא שנים הייתה עושה את זה לבונה ציפורניים. היא רגילה לסוג של שיוף, ליישר ציפורניים. היא אוהבת אותם פה עגול, פה טיפה חטוף. כשהיא מגיעה אלייך, את עושה את העבודה טוב, את משאבת כמו שצריך, אבל היא לא אוהבת את העיצוב. וקורה הרבה מאוד פעמים שהלקוחה יושבת מולי ואומרת לי, רחלי, אכפת לך לתת לי רגע את הפצירה? אני אומרת לה, כן, אין שום בעיה, בבקשה. תלת את הפצירה, והיא יושבת כמה דקות, ואני רואה שהיא, והיא כזה גם אפילו מתנצלת, היא אומרת לי, תראי, אני אוהבת אותם ככה וזה, ואני אומרת לה, הכל בסדר, תרגישי הכי טוב בעולם. אם את רוצה לשפר, לשייף, הכל בסדר, אני יושבת מולה, אני צוחקת, אני מדברת איתה, היא לא עושה את זה בחוצפה. יש, צריך לעשות הבדלים. היה איזה סיפור של לקוחה שלי שחשבה את עצמה, הגיעה ממגדלי יו וישבה פה וטמטמה לי את השכל. ישבתי איתה אולי 3 שעות ואני לא עובדת 3 שעות, לא מילוי ולא בנייה ולא עם קישוטים ולא עם ציורים. זה היה פשוט נוראי, ואני רוצה להגיד לכם, זה היה נדמה לי בדצמבר לפני בערך 2 שנים, סוף שנה, סילבסטר, והיא רצתה נצנצים, זה פרנץ' לבן עם נצנצים שממש עבלות, ושתי אצבעות קישוט בזהב, גם כן עם גליטרים, ועשיתי לה מה שהיא ביקשה, ואני בדרך כלל מה שאני עושה, כשלקוחה אני רואה שהיא מתלבטת ולא יודעת מה היא רוצה, אני עושה לה ציפורן אחת. אני אומרת לה, זה בסדר, ככה את אוהבת, רק שהיא אומרת לי כן, אני עושה לה על הכל. אין מצב שאני אעשה לה 5-6 ציפורניים, ואז היא תעשה לי ככה והיא תגיד לי, וואי, זה לא יפה, לא, אני לא, אין דבר כזה. ואני גם אומרת לה, אני הראיתי לך ואת אמרתי שזה בסדר. אם את רוצה שאני אעשה לך עוד, כאילו עוד פעם, זה תשלום נוסף. אני לא יושבת פה ועובדת בחינם, וכל פעם אני אחליף לך. ככל שהביטחון שלכם עובר, עולה, אז אתם מרגישות יותר בטוח לדבר. אז התחלתי לספר על אותה לקוחה, היא הוציאה, שמתי לה טופ קוט, היא הוציאה את הידיים מה-UV, פיניש, סיימתי, יש לה ידיים מהממות עם גליטרים, ממש יפה לסילבסטר. אתם יודעות מה היא עשתה? היא הוציאה את הידיים, היא פשוט הסתכלה ככה ואמרה לי, יו, איזה מזעזע, אני לא מאמינה איזה גועל נפש, תקשיבי לו, תשפי לי את הכל. כאילו, מה? אני ישבתי 3-4 שעות עלייך, תגידי, זה כבר לא כסף, אני לא רוצה עוד תשלום, אני כבר עייפה, זה כבר ערב. מה? אין גבול, אין גבול. ואני פשוט אמרתי לה, תקשיבי, אני לא רוצה להגיד את השם, היא כבר לא לקוחה שלי, אבל אני אמרתי לה בפירוש, תקשיבי, אם זאת העבודה שלי, את לא, כי היה גם עוד קטע, זאת העבודה שלי, אם את לא אוהבת אותה, אז כנראה אנחנו לא מתאימות, וזה בסדר. לא צריך לריב, לא צריך להתעצבן, לא צריך לצעוק. הכל בסדר. אבל צריך לדעת לשים את הגבולות, כי יש לקוחות שאין להם גבולות. ברוך השם, התברכתי בלקוחות מקסימות, יש לי באמת לקוחות מקסימות, אבל אני מבהירה מתחילת הדרך מה הגבולות שלי, למה אני שמה קו. כמו שעכשיו אמרתי, אין מצב שאני אמרח ללקוחה, היא רוצה נגיד, לא יודעת מה, פרנץ' שני צבעים עם כחול וירוק, ובלה כזה, משוגע כזה, ועם נצנצים, ואני עושה לה יד אחת, ואני עוברת ליד השנייה. ואז אתם יודעות, יש להם זמן להתחיל להסתכל על היד הזאת, בשעה שאני עובדת על היד הזאת. ואז היא מסתכלת ואומרת לי, וואה, אני לא אוהבת את זה, אין דבר כזה. פה צריך לשים גבולות, תראו עוד איזה גבולות יש. אני מקווה שבמצלמה אתם רואות את זה. כתוב כאן, לקוחה יקרה, קבעת תור ושכחת להודיע לי על ביטול. בתור הבא, טיפול יעלה כפול, אנא הודיעי לי לפני על ביטול התור, על מנת שאוכל לקבל אחרות. תודה לך, סימן קריאה. עכשיו אני כתבתי את זה בעצבים, וכל לקוחה שואלת אותי על זה, ואני אומרת לה, כן, תקשיבי, אני אוריד את זה, אני אכתוב את זה בצורה, בגישה קצת יותר טובה, כי באמת כתבתי את זה בעצבים. אני יכולה להגיד לכם שאני עבדתי בבית לפני 10 שנים, זה לא היה קיים. לקוחות היו מתקשרות, לקוחות חדשות, רחלי תקשיבי, צצתי משהו, אני לא יכולה להגיע. הייתי אומרת להם, טוב, כי הייתי זקוקה ללקוחות, הייתי זקוקה על מי להתאמן. לא הייתי מדברת, הביטחון גדל, הזמן שלי היום יקר וגם שלכם יהיה בדיוק ככה. ולכן באותו רגע שזה קורה, אתם פשוט תולות שלט, כותבות ואומרות ללקוחה,
לא הגעת לתור ולא הודעת לי, אז התשלום בפעם הבאה יהיה כפול. לא בגלל אגו, לא בגלל שאתם רוצות עוד כסף, אלא בגלל שבבוקר, וזה קרה לי, עם לקוחה, שהיה לתור ב3:30 עד 5, עשיתי לה מילוי, הייתי צריכה לעשות לה מילוי, והיא אוהבת קישוטים על כל הציפורניים, ציורים. התור הזה זה 1:30, כי היא אוהבת גם נצצים ואבנים וכו'. היא פשוט לא הודיעה לי, אני סימסתי לה ב4:15 וכתבתי לה מה קורה. אוי, בדיוק יצאתי מרופא שיניים, היא כותבת לי ב-SMS בחזרה, תקשיבי, אני באמת התכוונתי לסמס לך ולשאול אותך מתי התור הבא שלי, תקבי לי תור דחוף. עכשיו, למה זה כל כך הרתיח אותי? כי אני באותו בוקר קיבלתי 3 טלפונים, 2 לבנייה חדשה ו1 למילוי. עכשיו, בנייה זה אתם יודעות, זה כפול בכסף. אז זאת אומרת שאני בזבזתי את הכסף של הבנייה, לא קיבלתי אותו, ולא קיבלתי את הכסף שלה. ישבתי פה במשך, וואי סליחה, ישבתי פה במשך 1:30, הפסדתי פשוט עבודה. אז המטרה של הדבר הזה באמת להסביר ללקוחה בצורה מאוד טבעית וטובה. אם את לא מודיעה לי, אני מפסידה. אם את תודיע לי, הכל בסדר, תודיע לי גם בבוקר. כי לפעמים יש לקוחות חדשות של הרגע האחרון, או יש לקוחה שרוצה להקדים את התור שלה מכל מיני סיבות. אז אם מודיעים לנו, אז הכל בסדר, אבל אם את לא מודיעה לי, אין הצדקה שאת תבטלי תור מבלי להודיע לי. אז זאת הלקוחה שלי, היא חזרה למילוי, יש לה כמובן לק ג'ל, ואני אדבר איתכם תוך כדי שאני מדברת עם הלקוחה. בעיקרון, מה שאני רוצה להגיד זה דבר כזה, הלקוחה מתיישבת אצלכם על השולחן. עכשיו, תסלחו לי רק שאני לא מסתכלת, כי אני משייפת, הלקוחה מאוד ממהרת, התור שלה בדרך כלל זה 30-35 דקות, ואין לי דקה לבזבז, אבל כן אני רוצה לעשות לכם סרטון כדי שבאמת תבין. אז כשהלקוחה מתיישבת אצלי על השולחן, ברגע שיש לכם את הביטחון ואתם עברתם המון המון לקוחות, אין שום בעיה, האחיזה היציבה, הביטחון שלכם, רואים שאת מקצועית, שאת עובדת הרבה מאוד שנים, והלקוחה לא יכולה בדיוק לבוא ולהעיר. אבל מה שחשוב לי שתבינו, שבאמת אם לקוחה מהירה, אל תיקחו את זה למקום לא יפה. ואני אתן לכם דוגמה, אתם יודעות שאני מאוד אמיתית, ואני מאוד פתוחה, ואני אומרת לכם את הכל. ספציפית הלקוחה הזאת, תמיד התלוננה ואמרה לי, רחלי, כשאת, הרי אני עובדת בשיטה משולבת, וכשאני עובדת עם הדבק, אני לא שמה לב לזה, אני לא מרגישה, אבל הלקוחה שלי כן, וצריך לכבד את זה. היא תמיד אומרת לי, כשאני מורחת את הדבק על הציפורן שלה, אז מה שקורה, אני מפספסת תמיד את החלק הזה. אני אף פעם לא ראיתי את זה, אבל אני לא מתווכחת. אם זה מה שהלקוחה אומרת, ואם זה מה שהיא מרגישה, אני יותר מקפידה ויותר שמה דגש על מה שהיא אמרה. היא אפילו מתקנת אותי לפעמים, והכל בסדר. אני מדברת איתכם על התערבות של הלקוחה בעבודה שלכם. אסור לתת ללקוחה להתערב בעבודה, ואני יודעת שזה קורה מתוך פחד, מתוך חשש שלכם, מחוסר ביטחון. כי אתם בתחילת הדרך, ואתם לא כל כך יודעות לעבוד, ויש בעיות בציפורניים, ואתם מאוד מאוד חוששות. דווקא מהמקום הזה, הלקוחה רואה אתכם כמישהי שהיא בלי ניסיון, ושהיא לא יודעת לעבוד. אל תתנו לה שהיא תתחיל לתקן אתכם, והיא תתחיל להדריך אתכם איך לעבוד, כי זה לא אמור להיות כך. אני רוצה פשוט שתעשו את ההבדל בין מה שסיפרתי לכם כרגע, לבין... מה, ממי? יכולה לדבר. לא, למרות מדבר. לא, זה בסדר. הלקוחה המקסימה שלי אומרת שאני אסתכל אליכם מדי פעם, אז זה מאוד קשה לי, ואני אוהבת לעשות עבודה יסודית. ואני לא רוצה להרים את הראש יותר מדי, אבל זה בסדר, הן יותר זקוקות לידע, למידע. ומספיק שאני מדברת וזה מועבר אליהם, אני חושבת שזה בסדר. אז כרגע אני, מה שאני עושה בעצם, אני משייפת לה את הלק ג'ל, ואני אחזור אליכם שוב ברגע שאני עושה לה את השיטה המשולבת. חזרתי לחפור לכם, כרגע עשיתי ללקוחה טבילה,
פעם אחת, ואני כבר עובדת עם מכחול בשיטה המשולבת. עכשיו, משהו שהוא חשוב מאוד, שאפילו אני למדתי מלקוחות חדשות שהגיעו אליי. יושבת אצלי לקוחה חדשה, והיא פשוט אומרת לי, איך רואים שאת יודעת לעבוד? אז אני אומרת, למה? זאת אומרת, היא אומרת לי, איך שאת מחזיקה, אני כבר יודעת להבדיל. זאת אומרת, גם האחיזה בנות מאוד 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 חשובה. כשאתם מחזיקות את הציפורן של הלקוחה, תחזיקו, לא ברפרוף ולא בעדינות, ועם התמיכה של הזרת, כמו שלמדתם בבית ספר, תראו לה את הביטחון שלכם, את העבודה שלכם, שאתם לא מחזיקות ככה בעדינות ומפחדות לשים. לקוחה מרגישה הכל, יש להם מספיק ניסיון לדעת באמת מי יודעת לעבוד ומי לא. אני לא יודעת אם אתם רואות, אבל הלקוחה מסמנת לי לא לשכוח לשים אקריל בצד הזה, כי היא טוענת שאני לא שמה שם וזה בסדר, והיא מתה מצחוק, והיא יודעת שאני חולה עליה, סיגה לי לא לזוז. ואני לוקחת את הכדור, אני שמה אותו במרכז, כמו שהסברתי בסרטונים אחרים, אוזן שמאל, אוזן ימין, ואני הולכת לאוזן בימין, ואני מראה לה שאני שמה שם חומר, וזה בסדר גמור. תיקחו את זה בהומור, בסבבה. אל תרגישו שאתם נעלבות, שהיא מערערת לכם את הביטחון, כי הביטחון שלכם צריך להיות גבוה. אתם יודעות שאתם עושות עבודה טובה, אין שום סיבה שתרגישו לא טוב. אנחנו בסך הכל בני אדם, וזה קורה. כל אחד שהוא בעל מקצוע, לפעמים הוא עושה משהו לא טוב, הוא מתקן. לא קרה כלום, הכל בסדר. למה צריך להקצירה לי? את כבר כל כך מכירה אותי. בטח שאני מכירה, היא עושה לי תנועות עם היד ככה. הייתי חייבת לספר להם מה את עושה לי. וכמה בכיף אני לוקחת את זה. וככה אני רוצה בנות, שאתם תיקחו את זה גם בצורה הזאת. היא מבקשת פצירה, לא קרה כלום, תנו לה. שהיא תרגיש טוב, תאמינו לי, אם הלקוחה תרגיש טוב, גם אתם תרגישו טוב. עכשיו, נכון שיש מצבים שהם לא נעימים. לדוגמה, גם הקטע הזה עם הפצירה, היא לוקחת את הפצירה בהפגנתיות והיא מראה לכם שהעבודה שלכם לא טובה. אז עם זה אני באמת לא מסכימה, עם זה אתם באמת צודקות, זה לא לעניין בצורה הזאת. אז אתם באמת צריכות להרגיש מה הכוונה שלה. אם באמת משהו בעיצוב, משהו באישור שהיא לא רגילה אליו, היא רגילה לבונה אחרת, אז תנו לה, זה בסדר, אבל אם היא עושה את זה בהפגנתיות, ווואי, זה ממש עקום, וככה בוחנת את הציפורן מכל הכיוונים, אז זה ממש בגדר כבר העלבה, ולזה אני לא מסכימה, אני מקווה שגם אתם לא. אבל הכל מסתכם בביטחון. תהיו עם ביטחון. אל תחששו. יוצאת אחת, ייכנסו עוד שלוש. אל תחששו, תתנו כבוד, תכבדו כל לקוחה, אבל אל תחששו, אל תתנו למישהי לדבר אליכם ולהתנהג אליכם בזלזול, כי היא נותנת את המאה שקל למילוי, או את הכסף למילוי, שים ידיים מאמי במכונה. והנה הלקוחה שלי יושבת כאן, ולקוחות שלי צופות גם בסרטונים שלי, וזה בסדר, אני לא מעליבה אף אחד, אני פשוט רוצה להסביר לכן, כמו שאנחנו בני אדם, גם הלקוחות בני אדם, הם ברגע שהן משלמות כסף, הן רוצות תמורה, הן צודקות. מישהי שאת הולכת לקוסמטיקאית, את תסכימי שהיא לא תעשה לך את זה טוב? לא, תתעצבני. את כרגע שילמת לה, לא יודעת מה, 300 שקל. אותו דבר לקוחה שלנו, היא באה, היא משלמת לנו כסף, היא רוצה תמורה. היא לא רוצה שמחר יקרה משהו לציפור, לא בשביל זה היא עושה ציפורניים. לכן, תכבדו, ואם אתם מרגישות באמת שהעבודה שלכם עדיין לא טובה, אתם לא יכולות להאשים את הלקוחה, אתם לא יכולות להתעצבן על הלקוחה. לכן תנו לה. אני מכל הדברים האלו בתחילת הדרך מאוד למדתי. לקוחות דיברו אליי מאוד לא יפה, ואני הייתי בוכה הרבה מאוד פעמים וסיפרתי לכם את זה. אבל זה חיזק אותי, ואמרתי לה, לא נורא מאמי, תבואי עליי, אני לא גובה כסף, אני גם מתאמנת, אני גם נותנת לה הרגשה טובה, והיא חוזרת אליי, כי היא לא צריכה לשלם. זה אומנם מטריח אותה לחזור, אבל אני לא גובה לה כסף על זה. וזה בעצם מה שאני גם ממליצה לכם.
אני צריכה לשתות, תסגרי. אז מה, את רוצה שאני אביא לך לשתות? לא, אני רוצה רגע שתסגרי, כי אני רוצה רגע לשתות. כן. או שאני אעשה משהו שאת לא מתה עליו, את לא רוצה שזה יפה. לא, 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 לא צריך, לא צריך. כדי שלא יראו אותי מה שנת. תראי, זאתי רק יתנועות ידיים היום. לא צריך, תגידי לה, תגידי לה. אני לא רוצה לסמן, מה אני אגיד לה? קבית המצלמה, תדיק את המצלמה, חושבי שיש פה במאית. תגידי. חזרתי אליכם שוב. בדיוק הלקוחה עכשיו אומרת לי, רחלי, תתמקדי גם ככה, ותדברי עם מי שאת מדברת עם הבנות, שצריך לתת ללקוחה כבוד, וצריך לדבר יפה, וצריך זה. ממש ממש לא. בואו אני אעשה לכם, כי אני תכף מתעלם פה מצחוק. אני רוצה להגיד לכם שבקטע של שיופים, אני רואה את העדינות ואת הקוסמטיקה שבנות מגיעות לכאן להשתלמויות חוזרות. הן למדו במקומות והן עושות בעדינות ולא מזיזות. אתם משייפות ללקוחה, תזיזו את היד. תשמרו על הגב שלכם. אתם לא זזות ככה. אתם צריכות לעבוד כל היום. זה כמו שלקוחה הולכת למישהי שמסירה שיער ובשעבה. והיא צועקת, איי, וזה כואב לה. זאת שעושה לה מתנצלת, זאת שעושה לה מבקשת סליחה כי היא הכאיבה לה, אז לא נורא, אז איכבתם. איכמתם ללקוחה את היד כי הייתם צריכות להיכנס לפינה ולשאב. הכל בסדר, אין שום בעיה עם זה. הלקוחה, מה שחשוב לה זה לחזור אחרי 3 שבועות, חודש, שהעבודה טובה. זאת אומרת, אם טיפה איכבתם לה, אם טיפה איכמתם לה את היד, הכל בסדר. בכלל, בכלל, אל תתרגשו מזה. להפך, אני רוצה שתעבדו בצורה כזאת. עכשיו, הלקוחה המקסימה שלי, סיגל, מלאה בשופעת רעיונות, והיא באמת אמרה לי משהו מאוד מאוד חשוב. נורא חשוב האווירה. לקוחה שמגיעה אליכם, הם בתנועות ידיים פה בפנטומימה כדי לא להפריע לנו, והן לא מבינות שזה בסדר, כי אני מרגישה נורא חופשייה לדבר, אני ממש מרגישה שאתם איתי. לקוחה שנכנסת אליכם, כן, אם אתם... מעבר לפן המקצועי שאת מדברת, חשוב מאוד לדבר גם על, על ההרגשה שנכנסים לפה. אז זה בדיוק זה שאני נכנסת אלייך ואת מקצועית, ואני חוזרת אחרי חודש עם ידיים מושלמות, כאילו הייתי כאן לפני שבוע, זה בסדר וזה נחמד, אבל האווירה כאן היא מאוד חשובה. אוקיי, אז באמת על זה אני גם רוצה לדבר איתכם. זה לא משנה איפה אתם עובדות. אם אתם עובדות, סיגל לקצר יותר? כן, עוד תקרא, עוד שבוע. ריטוש! טוב, חברה נכנסה לכאן, אבל רגע, אני רק אמשיך זה. ככה, סיגל, ככה? כן, נהדר, נשלם. אוקיי, מה שחשוב באמת זה כשלקוחה נכנסת אליכם למכון, ולא משנה אם זה בבית, אם זה במספרה, או אם זה מכון משלכם. באמת, לתת הרגשה מאוד מאוד טובה ללקוחה. קודם כל, אתם לא באות לעבודה בלי מצב רוח. זה לא משנה מה קרה בבית, רבתם עם החבר, עם הבעל, הילד הרגיז אתכם בבוקר, אין דבר כזה שזה מורגש. הלקוחה באה להתפרק, לספר לכם על הבעיות שלה, על הצרות שלה, על יום עבודה מאכזב ומעצבן. לא מעניין אותה הסיפורים שלה. את זה לספר לחברות. את זה לספר לחברה הטובה שלה. לקוחה היא לא חברה שלנו. כמה שאתם אוהבות את הלקוחה והיא סבבה והכל, ברגע שהיא משלמת כסף, היא לא חברה שלך. ולכן מאוד מאוד חשוב לבוא בגישה של חיוך, של שמחה, של אנרגיות טובות, מוזיקה, להציע קפה. את הדברים האלו אני בטוחה שאתם עושות. להרים אבל... טלפון בחג ולהגיד חג שמח כמו שאת נוהגת לעשות. אני לא נוהגת לעשות, הלקוחה נורא נחמדה, אבל אני לא נוהגת לעשות את זה. אני גם לא נוהגת לשלוח מתנות ללקוחות. הלקוחות מפנפות אותי, וסיגל נותנת לי בעיטה כרגע ברגל שאני כן אגיד לכם את זה. אבל אני חייבת להגיד את האמת, ואני חייבת להיות ישרה. אני הייתי נורא נורא שמחה להתקשר ללקוחות שלי, אני נורא שמחתי לראות את סיגל. כי סיגל פספסה טוב, והייתה צריכה לבוא בחג ולעשות מילוי, אבל היא פספסה. ונורא רציתי לחבק אותה ולהגיד לחג שמח, אז כשהיא באה לפה נורא התרגשתי. אז כן, יש לי את זה, אבל אין לי פשוט את הזמן להתקשר לכולם או לסמס ולהגיד את החג שמח. ענתי, בואי תקטעי רגע, כי אני שנייה. זו, רואים אותה? זו ריטה.
היא חברה טובה שלי, היא גם למדה אצלי, היא קודם כל התחילה כלקוחה, ואחרי זה היא למדה אצלי, ואחרי זה היא עבדה אצלי, והיום היא כבר בארצות הברית, מצליחה מאוד, עם קריירה מדהימה, והיא באה לישראל, וזה כבר הפעם השנייה שהיא באה לבקר אותי, והיא רק חודש פה. אז זה כל כך, כל כך משמח אותי, ואני חולה עליי, פריטה. והייתי חייבת להראות לכולם את ריטה שלי, כי אני מדברת עלייך המון עם הלקוחות. מה קורה? מה נשמע? באתי מתנות, לא באתי באיזה אמריקות. די, רגע, לא, לא ככה, לא. מה? לא, שיהיה בו מצלמה. שיהיו כמה חברות, תלמידות ולקוחות לשעבר אוהבות אותך. טוב, חזרתי לכם. הלקוחה כבר הלכה, סיימתי את העבודה, סיימתי את המילוי. אני ממש אמרתי את כל הדברים גם בכוונה, גם שהיא תשמע. בעצם להראות לכם שמלבד המקצועיות, נורא נורא חשוב לבנות את הביטחון יחד עם הלקוחה שלכם. מה זה אומר? שהאווירה תהיה טובה במקום, מלבד המוזיקה והקפה והחיוך של הבוקר טוב, או צהריים או ערב שהלקוחה מגיעה, להשאיר את כל הצרות בבית, לא להביא אותם לשולחן עבודה עם הלקוחה. ברגע שאתם גם נותנות אווירה טובה, הלקוחה כיף לה לבוא לכאן, יש לה שעה של כיף, שעה של טיפול של כיף. אני יכולה להגיד לכם שבתחילת הדרך, הרי סיפרתי, העבודה שלי לא הייתה טובה, הציפורניים היו מתרוממות, סיפרתי כבר שבכיתי הרבה מאוד פעמים, אבל תמיד נתתי ללקוחה הרגשה טובה. היה לי נורא נורא כיף לשבת עם כל אחת, לשמוע אותה, לצחוק איתה, כל אחת זה עולם אחר, מהצעירה ביותר עד המבוגרת ביותר. ולכן מה שאני רוצה באמת להגיד זה, ברגע שאתם מתחברות ללקוחה, אז האווירה היא כל כך טובה שגם אם נשבר לה וגם אם טיפה מתרומם לה, היא תחזור. כי היה לה כיף אצלכם והיא תזכור את זה. ואני שומעת גם כן מהרבה מאוד לקוחות שמספרות לי, בסדר, הייתי אצל מישהי, אבל לא יודעת, לא היה לי כזה כיף, לא היה לי כיף לשבת על השולחן שעה, שעה וחצי ולעשות אצל הטיפול. כשהלקוחה יושבת אצלכם על השולחן ואתם מדברות ויש מוזיקה ברקע וצוחקות והכל, הזמן עובר מהר. וכשאתם רואות שאתם מקבלות את כל הכיף הזה גם מהלקוחה שהיא נהנית לבוא אליכם, הביטחון שלכם גדל. הביטחון גדל גם מבחינה מקצועית וגם מבחינה אישית. זה דבר שתשימו עליו הרבה מאוד דגש. אני בתחילת הדרך בדיוק הייתי במקום שלכם. היה לי בעיות בציפורניים, לא ידעתי לעבוד, יצאתי מהבית ספר, לקח לי המון המון חודשים כדי לעשות באמת עבודה טובה ללקוחה, ולכן זה מה שהיה לי, השתמשתי בזה, בחיוך שלי, הוא לא עולה כסף, בחיוך שלי, באהבה שלי, בסבלנות שלי ללקוחה, בדיבור שלי איתה. אני לא מחטטת בחיים של לקוחה, אני לא יודעת מה שמות משפחה של הלקוחות שלי, אני תמיד לוקחת את השם ואת המספר טלפון, אבל בחיים לא הגעתי לידי מצב שאני שואלת את הלקוחה, בת כמה את, את נשואה, כמה ילדים יש לך, את גרה פה בסחירות או שזה דירה שלך? אני לא מחטטת בחיים. בסופו של דבר הלקוחה מרגישה כל כך פתוחה, כמו אצל ספר, היא מרגישה כל כך פתוחה איתך שאת כבר יודעת עליה הכל. יש לי לקוחות פה של 10 שנים כבר כמו משפחה, אבל אני שוב מזכירה לכם, לקוחה זה לא חברה, אל תטעו בזה. פעם אחת תעשו לחברה ציפורניים לא טובות, תטעו, לא יודעת, תמערו, היא לא תהיה חברה, היא נתנה כסף וזה, היא צודקת, זו זכותה המלאה. ברגע שהיא שילמה כסף, היא לא חברה. טוב שיש יחסים טובים ביניכם, אבל היא לא חברה. לכן את צריכה באמת לעשות את ההפרדה יותר בראש. כן לחייך, כן לקבל, כן לשמור על קשר. אפילו הלקוחה ניסתה ככה לייפות את הדברים ולייפות אותי שאני מתקשרת ללקוחות בחגים, דבר שהייתי מתה לעשות. ואני אוהבת את הלקוחות שלי ולהגיד להם חג שמח ושנה טובה. אין דבר יותר יפה מזה. יש הרבה בנות ציפורניים שאני שומעת שמכינות מתנות ללקוחות. הלוואי שיכולתי. אבל באמת אני לא מסוגלת לעמוד בלוז ובלחץ המטורף היומיומי שיש לי, ואני לא מסוגלת להרים טלפונים לכל הלקוחות ולתלמידות ותלמידות לשעבר, לא יכולה לעמוד בקצב הזה. אבל אם את בתחילת הדרך, זה דבר מדהים לעשות, להרים טלפונים, לסמס, לשלוח שנה טובה, חג שמח, לא יודעת מה, אולי שזה חגים שאת יכולה לפנק את הלקוחות. זה דברים שיכולים להחזיר את הלקוחה אלייך, שבתחילת הדרך העבודה לא מיודע מה טובה, היא בסדר, היא לא מושלמת,
הקישוטים שאת עושה. את לא יודעת את כל הקישוטים. את יודעת קצת חותמות, קצת שיבוצים, פה פיסול פרח קטן. אבל כדי לשמור על הלקוחה אצלך, שהיא לא תראה אצל החברה שלה משהו יפה והיא תעזוב אותך והיא תלך לבונה אחרת, כל הדברים הקטנים האלו גם ייתנו לקשר בינך לבין הלקוחה להיות יותר אישי ויותר חברי. והכי חשוב, הלקוחה תשמר אצלך, תשמרי עליה. המשכורת שלכם זה לא בניית ציפורניים. המשכורת שלכם זה המילוי. כל לקוחה שמגיעה למילוי, זו המשכורת החודשית שלכם. ככה אתן אוספות אותם. עוד מילוי ועוד מילוי ועוד מילוי. בסופו של חודש, ב-30 לחודש, את יודעת בדיוק מה הייתה המשכורת שלך. בנייה זה לא משכורת, בנייה זה חד פעמי. נכנסת לקוחה חדשה, המטרה שלך זה שהיא תחזור. הבנייה היא חד פעמית, הכסף הזה הוא חד פעמי. לכן נורא חשוב להשקיע מאוד מאוד בעבודה. אני דיברתי איתכם כבר בסרטון קודם, לכו להשתלמות, אל תוותרו. העבודה לא טובה, תלכו להתאמן, תלכו ללמוד. איפה שמה, משהו שהוא לא טוב, שאתם יודעות שאתם חלשות בו, ואנחנו יודעות איפה אנחנו לא טובות, תתאמנו. בעזרת הדברים האלו, יהיה לכם ביטחון לקבל לקוחה, לעבוד עם לקוחה. אף לקוחה לא תוכל להגיד לכם מה לעשות, איך לעבוד, תדבר אליכם בצורה לא נעימה, בצורה קצת יותר גבוהה, כי היא משלמת כסף, וזה קורה, ואני שומעת את הסיפורים האלו שלכם. אז הדברים האלו לא יהיו. אני כל כך כל כך מקווה שתרמתי ועזרתי, ורחלי מבאר שבע, בזכותה פשוט ישבתי ועשיתי מיד את הסרטון הזה. לכן אני באמת כל הזמן מבקשת, יש לכם בקשות לסרטונים, זה לא חייב להיות קישוטי ציפורניים או טכניקות עבודה, יש לכם בקשות לסרטונים, תכתבו לי למטה בתגובות, כאן מתחת לתיבת המידע, מתחת לסרטון, אפשר לעשות לייק ואפשר לכתוב תגובה. יש לכם בקשות מסוימות לסרטונים, תכתבו לי מה אתם מבקשים. זה מה שרחלי אמרה, רחלי ביקשה ממני, תדברי על הביטחון עם הלקוחות. אין לי ביטחון. ומי הייתה בבוקר, נדמה לי ליאל, שכחתי את השם, הגיעה להשתלמות של בניית ציפורניים, ואותו דבר, היא באה עם בעלה, ופשוט אמר לי, אין לה ביטחון, היא עדינה, היא נעימה, היא מקסימה, אבל אין לה ביטחון. ואני אמרתי לו, בטח שאין לה ביטחון, כי היא לא יודעת עוד לעבוד, היא לא עובדת נכון, ברגע שהיא תעבוד נכון, והיא תראה לקוחה שהיא חוזרת, והציפורניים מושלמות, הצמיחה שקופה, הלקוחה לא מתלוננת על שבירות, בטח שיהיה לה ביטחון. זה לא בא מהר, אתם בונות את זה לאט, לאט, לאט. אבל חשוב שיהיה לכם גם את הכלים הראשוניים, לא לפחד ולא להגיע למצב של חוסר ביטחון כשאתם מתחילות לעבוד עם לקוחה. אז אני מאוד מקווה שנהנתם מהסרטון, אני מקווה שהוא תרם לכם. אני יודעת שאני חופרת הרבה, אני כל שנייה רוצה לסיים ואני נזכרת בעוד משהו להגיד לכם. אז זהו להפעם, ונתראה בסרטון הבא. אוהבת אתכם המון. ביי.